מחצית של מכבי. הרדו מגיע לרדי. מוציא את הביתה רדי, חוזר לזהבי. שוב רדי. מעלה כדור לנגיחה. שער! שער! ו-2-0. הנה השער ה-19 של אלירן עטר. איזו התקפה נהדרת ואיזו נגיחה פנטסטית של אלירן עטר. שוב מרן רדי בתרגיל גדול מצד ימין. כדור מדויק לראש. מכבי תל אביב עולה לפני ההפסקה ליתרון של 2. וכמו שהפועל תל אביב נראית היום, קשה יהיה לה לצאת מזה. בואו נראה את המהלך. הוא שומר על קו הנמטל. הרמת יד של רוצ'לה, זה לא עוזר. כניסה נהדרת של עטר ונגיחת החלקה לפינה הרחוקה. עדן לא יכול להגיע לכדור הזה, יכול רק להסתכל ולמחוא כפיים. כשר למאדרים, פשוט כדור מדוד של מהרן רדי. אלירן עטר מתחבא בין צמד הבלמים, פביצ'וויץ' ובדיר, ונכנס פנימה, נגיחה פנטסטית.